עכשיו אנחנו מארחים כאן את חיים מוטמזגין, מפקד היחידות המיוחדות של זק"א. שלום חיים. שלום ובוקר טוב. עונג גדול וכבוד גדול לארח אותך כאן אצלנו בתוכנית המיוחדת. אז קודם כל, רק לפני שנתחיל, ספר לנו מה זה היחידות המיוחדות של זק"א. ארגון זק"א הקים בשנת 2004, החל משנת 2004, יחידות מיוחדות לאיתור חילוץ והצלה. הבנו שיש uh, הרבה אפשרויות של מתן כבוד לנפטר, אבל כדי להגיע אל הנפטר צריך uh, uh, להפעיל אמצעים מיוחדים, והקמנו יחידות, כמו יחידת ג'יפים שמסייעת באיתור נעדרים במקומות, בתוואי שטח שלא אווירים, כמעט 600 ג'יפאים בכל הארץ, שיודעים לתת תגובה מיידית של uh, 20-30 ג'יפאים לכל נעדר, שיש uh, חשש שהוא נמצא באיזה יער או באיזה חורשה. יש לנו יחידת צוללים שמאתרת אנשים מתחת למים, גם כאן אנחנו רואים כ-200 צוללים ברחבי הארץ שיודעים להגיע עם ציוד אישי וחיימונים שאנחנו עושים להם ביחידה ולאתר אנשים מתחת למים. יש יחידת רחפנים, חבר'ה עם רישיונות להפעלת רחפן, באמצעות הרחפנים אנחנו יכולים לסרוק תאי שטח מאוד גדולים כדי לסרוק שוב אחר אותו הנעדר. יש יחידת חילוץ, כאלה שעברו הכשרת חילוץ בפיקוד העורף והם uh, מתאמנים יחד עם פיקוד העורף על מנת uh, לסייע באיתור וחילוץ של uh, נפגעים ולכודים באתרי ארס. יש יחידת כלי שיט, שגם היא תפקידה לסייע לצוללים, אם זה בחיפוש מעל פני המים ואם זה באבטחת הצוללים שנמצאים מתחת למים. היחידות האלו כולם יחד נועדו... יחידות. נכון. כמה מתנדבים שם? Uh, ב... סך הכל ביחידות המיוחדות יש כ-750 מתנדבים. וכן, ו... ברוך השם, יש פעילות ומנגישים לציבור את המוטיבציה והרצון הטוב של המון אנשים בעם ישראל, ללא הבדל דת, גזע ומין, של מתנדבים. כולם מוזמנים להצטרף תחת המטריה הזאת, שנקראת uh, uh, ארגון זק"א, ואת הרצון ואת המוטיבציה שלהם ננצל. על מנת להנגיש את העזרה שלהם למי שצריך אותה, מתי שצריך. אגב, לפני שבוע, שבוע וחצי, או אולי קצת פחות, השקתם, יותר נכון, אמבולנסים חדשים, שמיועדים להגיע לכל מיני מקומות שיש... כן. מאז המלחמה, הוא חודד הצורך בכלי רכב. על מנת לפצל צוותים, על מנת לתת מענה של פינוי באירועים חריגים. והציבור בארץ ובעולם התחבר לעשייה של הארגון ורצה להיות חלק ממנו, ותרם רכבים ואמצעים נוספים על מנת שנהיה מוכנים, שלא נצטרך, אבל שנהיה מוכנים לכל מה שצריך. תגיד, במסגרת... אע, כמה שנים אתה בזקה כבר? שלושים. וואו, איזה קילומטראז'. במסגרת ה שנות ההתנדבות הללו בזקה, אתה יכול להגדיר את אירועי ה באוקטובר כאירוע הקשה ביותר שחוויתם? השאלה היא איך מסתכלים על זה. אם מסתכלים על זה בראייה הפרטית של המתנדב... אז יסלחו uh, לי הצופים, אבל uh, כשאימא נופלת מבניין גבוה והבן שלה צועק מלמעלה אימא, אימא, זה הרבה יותר קשה מהשווי באוקטובר. באירוע mm -hmm. לאומי, כאירוע לאומי, ברמת הסתכלות לאומית, בהחלט זה האירוע המשפיע ביותר. הוא, הוא אירוע שהמתנדב מודד את עצמו לפני האירוע הזה ואחרי האירוע הזה. להבדיל מכל אירוע קשה אחר שמתנדב הולך ומטפל, ששם אחרי כמה שעות זה מסתיים, הוא חוזר הביתה. האירוע הזה היה אירוע מתמשך למשך ארוך מאוד של עשייה, עשייה במקום שאף אחד לא רוצה להיות לידך, משאירים אותך להיות הראשון והיחיד שנמצא שם, האחרים נמצאים ממש הרבה מטרים מאחוריך, גם אם הם עושים כפיים אתה בקושי שומע את זה. אז uh, אנחנו מסתכלים בראייה הציבורית, בראייה הלאומית, בהחלט זה אירוע שהוא חריג, הוא יחיד, הוא לא, אין דומה לו. כמה חודשים עבדתם בשטח כדי, uh, מה שנקרא, לטהר אותו, ולהביא את, uh, את הקדושים הללו לקבורה? בעוצמה של uh, הפעלה של קרוב ל-100 מתנדבים כל יום, זה היה טווח של חודש וחצי. לאחר מכן היינו מפעילים קרוב בין 40 ל-60 מתנדבים כל יום במשימות שהלכו ונחשפו, אחר כך זה למשל גשם ש... שירד ופתאום אה, אה, עורר שלוליות של דם שהתייבש <אח> לפני כן ואז היו מקפיצים אותנו לכאן ולכאן בכל מיני מקומות. אה, סך הכל שלושה חודשים של עבודה אינטנסיבית אה, אה, וקשב של הארגון. למשימות בעוטף, כשלושה חודשים. אני רוצה להבין מאיפה שואבים כאלה תעצומות נפש לעמוד מול הזוועות האלה. אני שמעתי, ראיתי כמה הסרטות שלך, שאתה מתאר זוועות שאי אפשר לחשות, אתה שומע, אתה מנסה, רק לדמיין את זה מול העיניים, אתה מתרסק. ולבוא ולהתמודד עם זה בפנים, איזה כוחות? אז אני אומר ככה, קודם כל, אנשי זק"א הם אנשי מקצוע. הם לא באו מאפס למאה לאירוע הזה. בסך הכל העובדה שהם מתעסקים בטרגדיות ובמצבי טיפול מורכבים מהסוג הזה, ברמה קטנה, אבל במשך זמן ארוך, מכינה אותם יותר מאנשים אחרים להיות במקום הזה עם כוח חזק יותר. יחד עם זאת, אין כוח בעולם שיכול לחזק אותך אם לא... שהרגשנו כמו קרם הגנה משמיים. הרגשנו, המתנדבים, שאנחנו יכולים לעבוד שם כמו רובוטים, להסתכל על המשימה, להסתכל אל מי שלח אותנו, ולהתמקד בשליחות ולא בא, באירוע עצמו. אבל יודעים לציין את זה מתנדבים, בלי שתשאל כל מתנדב, בלי לתאם אחד עם השני, איך הצלחת, ולהגיד לך, הייתה סייעתא דשמיא בצורה שראו אותה באוויר. כלומר, אתה מרגיש כמו קרם הגנה שמונע מקרני השמש לפגוע בך? כך אנחנו הרגשנו באותם ימים, כמובן שזה לא פוטר אותנו מלהסתכל על עצמנו ולהתנהלות שלנו לאחר האירוע, וכולנו הולכים שאחרים, גורמי מקצוע יבדקו שאנחנו חזרנו לתפקד כמו שצריך, ועושים את עבודת היומיום חזרה לשגרה כאבות, כאנשים שעובדים, כאנשים שיש להם עיסוקים במהלך היומיום, ומי שצריך עזרה, ויש כאלה שצריכים עזרה, מקבלים אותה. ומתחזקים, ובסך הכל אפשר לומר שהאירוע הזה שהיה אמור לרסק את המתנדבים בצורה מאוד מאוד משמעותית לא פגע במתנדבים ברמה של להוציא אותם מכשירות, זה סתירה, סתירה כואבת, אפילו אולי נשבר שן אבל אפשר להמשיך ללכת למכולת, אפשר לכבות את החשמל, להדליק את הסיר ולעשות את הכל כמו שצריך, והסתירה תעבור. יש מספיק זמן שזה יעבור, ובפרט כשאנחנו רואים את התמיכה הציבורית והערכה הציבורית למה שעשינו, הדבר הזה מאוד מאוד מחזק ונותן את הכוח, וגם אה, מאפשר לנו להתארגן למשימות הבאות, ואני לא סתם חוזר על זה כמה פעמים, מבחינת ההיגיון, הטבע, השכל, כנראה שאנחנו צפויים... להתמודד עם דברים נוספים. כמובן שאנחנו יודעים שעיני השם אלוקיך בא מראשית השנה, ויש לנו <חרית> ציפייה ותקווה שהקדוש ברוך הוא יבטל גזרות, אבל מבחינת הלוגיקה וסדר המוכנות שלה, של הצבא, של המדינה, בכל מה שקשור לצפון, אנחנו צפויים להתמודדות שנצטרך שוב לחשוף את, ה, את הידיים ולהיות שמה בזרוע המכווצת, באגרוף מול האתגרים. אני רוצה לשאול אותך דווקא על אה, איזו סוגיה הלכתית. אה, אני, אני רוצה לנסות להבין למה באמת כל כך חשוב האם אה, כל הנושא הזה של איסוף. מילא אני מבין שלאסוף אה, גופה ולהביא אותה לקבר ישראל זה חשוב, אבל אתם עושים הרבה מעבר לזה. אה, הזכרת שלוליות דם, הזכרת את הדברים הללו, אתם ממש עומדים על כל פרט וכל כתם של דם. מטהרים ולוקחים את הכל לקבר ישראל. למה זה באמת חשוב? ברמה ההלכתית אולי? תסביר לנו את זה רגע. טוב, אז נתחיל ברמה ההלכתית. כזית מן המת חייב קבורה מדאורייתא. כלומר, אני מחפש שלא נשאר בסביבה רקמות שהן בגודל של כזית. אדם, קבורת אדם, כאשר הדם הוא הנפש, זה דם שהיה בשעת יציאת נשמה. גם אותו צריך לאסוף, אומנם זה מדרבנן, אבל צריך לאסוף את זה, וזה משום קדושת הארץ, דבר <אח> אחד. והדבר השני, זה משום כבוד למת. בגדר לא תלין לבלתו, זה כל מה שקשור לנבלתו, לגופה. צריך קבורה, כך פוסק הרמב״ם, וכמובן שיש פה גם את כבוד החי. <אח> אנחנו יודעים... שאדם לא יכול לחזור לבית שלו, להתגורר במקום שהאדמה מפעפעת את הדם של היקיר שלו. והמטרה שלנו הייתה לאפשר לאנשים להיכנס לבית שלהם לאחר שחוויית המוות נוקטה ככל שאפשר, לפחות מבחינה הלכתית, ולתת להם את התחושה שהיקירים שלהם יזכו לכבוד של הרוגי מלכות, כפי שמגיע להם וכפי שמגיע לכל אדם מישראל. ואני אציין שעשינו את זה ללא הבדל, כלומר, גם כאלה שאינם יהודים שנרצחו, קיבלו את הכבוד האחרון לפי המסורת והדת שלהם. הצלם אנוש, או צלמו של הקדוש ברוך הוא, הוא על כל בריאה ובריאה, ובכל אחת מה, אה, נשמות טיפלנו בצורה שמותאמת לאותה נשמה. איך התמודדתם, למשל, עם האתגר, שלפחות בסיטואציה הזאת שאנחנו מכירים, של אירועי השבעה באוקטובר, כשעשו שם דברים איומים, מדובר לא רק על, על, על גופות, איך, איך מתמודדים, איך יודעים לשייך ש, שאותו אדם יובא לקבר ישראל משלמותו, כאשר יש שם תוהו ובוהו. טוב. אי אפשר שלא להתפעל, ואני קורא לזה הניצחונות שלנו. אין עוד עם אחד בעולם שהמדינה כגוף רשמי וגופי ההתנדבות כגוף uh, תומך, מקדישים מאמצים בלתי מוגבלים על מנת לבצע חקירה ובדיקה של כל אפר, כל אפר ואפר. אני השוויתי את זה שאתה נמצא בזירות מסוימות כמו יער, שעל הרצפה יש מלא עלים, ואתה צריך להרים מלא ולהגיד מאיזה עץ הוא נפל. מדינת ישראל השקיעה מאמצים באמצעות הצבא האנוך של פיקוד העורף, היס"רים, היק"פים, יחידת איתן, יחידת שון, שבויים ונעדרים, ארכיאולוגים, מכון לרפואה משפטית, ובוודאי שיש עוד כמה שאני לא זוכר מרוב אנשים שהתאחדו כולם ובנו צוותים, צוותי חקירה, ועל כל חלל וחלל התחקו על מנת להביא דברים שהם בלתי הגיוניים ובלתי סבירים ושום מדינה בעולם לא הייתה עושה את זה, זולת מדינת ישראל. הייתה השקעה כל כך כל כך גדולה ועבודה מאומצת של צוותים, לאתר שן ביער, אלו דברים שהם הם, ראויים להערכה גדולה והציבור צריך לדעת את זה. שהמאמצים שהמדינה עשתה, הם היו בלתי מוגבלים כדי לתת מנוחה לאותן משפחות. אם דיברנו מקודם על כבוד החי, אז זה חלק מהעניין. לכל משפחה שניתן היה למצוא את השרידים, עשו את הכל, את הכל, את הכל, על מנת לאפשר להם חלקת קבועה להתייחד בה עם היקר שלהם. מדהים. תגיד, אחד הסיפורים שאנחנו מכירים, לפחות אנחנו נחשפנו אליהם, זה דווקא הסיפור עם הבחור בן 13, שכל משפחתו נרצחה, והוא היחיד שנותר, והייתה לו בקשה. ספר לנו מה היה שם. כן, זה היה בימים הראשונים של המלחמה. מכיוון שאנחנו עסקנו ב, לא בהצלת חיים, אלא בטיפול בחללים, הפעילות שלנו התאפשרה עד שעות החשיכה. Mm -hmm. בלילה היה חשש שמחבלים שעדיין מסתובבים יקומו ולא יזהו כוחות אחד את השני, אז בכל מקום היו רק הכוחות שמכירים אחד את השני באותו אזור, וכוח חביר או כוח שנכנס לבצע משימה נוספת היה מסיים את הפעילות עם רדת החשיכה. אז באחד מהימים הראשונים קיבלתי בקשה מהיחידה שלי, שתא אוכלוסייה, שמרכז מידע מהאוכלוסייה, קיבלתי בקשה... ואומרים לי, משפחה שנהרגה, יש ילד בן 13, והבקשה שהוא ביקש זה את התפילין. עדיין לא ידעתי מה... חשבתי סתם תפילין, רק אחר כך הבנתי את ההתנגדות על המשמעות. סיימנו את המשימות באותו היום, ואז אמרתי, הבטחתי למשפחה שאני אביא להם את זה. אז בוא נסע, אני נוסע לנחל עוז, אני מגיע לש"ג, ככה... ילמדים, קצין, מגיע כזה בביטחון, לקחת איתי עוד איזה סמחט שעבדנו ביחד. אמרתי, בוא נלך ונראה מי יעצור אותנו. אנחנו... אני מגיע לש"ג, אני אומר לו, באתי לפה לקחת משהו. הוא אומר לי, אתה צוחק עליי? אז אני אומר לו, לא, למה? הוא אומר לי, מה זאת אומרת, יש פה לחימה בפנים. אני אומר לו, אוקיי, הבנתי, uh, בכל זאת אני צריך להיכנס לאחד הבתים ולקחת משהו ולצאת, זה חמש דקות, עשר דקות, ואני יוצא. אמר לי, לא, אמרתי לו, טוב, תן לי את המפקד שלך. Uh, אי אפשר לדבר על המפקד בטלפון הזה, עם המכשיר קשר, עם הכ... כזה, כן, זה, ואני מתחיל לבלבל לו את המוח שהבטחתי לילד שכל המשפחה נרצחה וזה. הבטחתי לו, אני לא הולך, אז אם יש כרגע לחימה, אין בעיה, אני אחכה פה בש"ג, כשתסתיים ה... תסתיים ההיתקלות, או תסתיים המשימה שכרגע עושים אותה, אני מבקש לפנות אליך שוב ולבקש אישור. לא יודע למה, אבל הדברים שלי נפלו על לב, שאני אפילו לא יודע מי היה בצד השני, זה היה מפקד הגזרה שם, ואומר לי, טוב, יש לך כמה דקות, נדמה לי שש דקות, הוא אמר לי, יש לך שש דקות, תיכנס, אני דואג לך להבטחה, תיכנס. ומה ש... שמצאת, מצאת, מה שלא, אתה עף החוצה, אתה לא... לא מתעכב שנייה אחת יותר. אמרתי, יאללה. קיבלתי מידע מוקדם מהמשפחה של הילד, איפה זה אמור להיות. נכנסנו לבית, בית שנרצחו בו זוג הורים ועוד uh, שני אחיות שלו. Uh, בית עם סימנים מאוד מאוד קשים בתוך הבית, אבל היינו ממוקדי מטרה. ניגשים לארונות, הספקתי לאסוף עוד קצת תמונות וככה כמה זיכרונות, להכניס את הכל בשקית ושהיה ממונה על ההבטחה שלנו צועק, החוצה, החוצה, ואנחנו אומרים, עם ישראל חי, התפילין בידינו, והרגשתי ממש כמו כיבוש הכותל. ואני חושב שזה היה אחד הרגעים הראשונים שבהם בכיתי. בכיתי כי פתאום הבנתי על מה אני נלחם. אני נלחם על חבל ארץ שבה הקיבוצניק בין השלוש עשרה לא מחפש, לא נינטנדו, לא אקסבוקס, לא את הלפטופ, לא את הטלפון, תביאו לי את התפילין של אבא שלי. אז, אז איזה עם יש לנו? איזה עם מדהים יש לנו? עם ש שכשהוא מגיע רוח חזקה, הוא נתפס בשורש. הוא פשוט לא רוצה להתנתק, הוא נתפס בשורש. כשאתה חווה את זה תוך כדי מלחמה, ובפרט בצל החוויות שאנחנו חווינו, מדובר במנה של אנרגיה שכל כך כל כך מחזקת. ואני מספר את הסיפור הזה, כן, אל תסתכלו על הילד ותתייגו אותו כרחוק מכם. הוא כל כך קרוב לשורש שלכם, אין לכם מושג. כשתגיע הרוח, אתם תרגישו שהוא נמצא שורש אחד, ענף אחד בשורש לידכם. וואו, מדהים. תגיד... יצא לך לשמור על קשר עם הילד הזה? חוץ מהמפגש כשהענקת לו את התפילין? כן. אז נוצר קשר בין המשפחות, הקשר מתמשך. הצלחנו להשיג תורם של ספר תורה לעילוי נשמת וואו. המשפחה, והם כתבו בבית שלהם את האותיות הראשונות, ובעזרת השם, בשמחת תורה ובסמוך לו, וואו, אנחנו נכניס ספר תורה לעילוי נשמת המשפחה. Um, המשפחה הסכימה שזה ילך לגמ"ח ניחום אבלים של זקה ואז זה איזושהי סגירת מעגל ככה שהספר תורה יהיה בכל, בכל בית או בבתים של אבלים ויהווה נחמה ויהווה את, את הסמל של השורשים שלנו שגם ברגעי המוות יש לנו שורשים שמקורם בספר התורה ובנכתב בו וכן, ואנחנו הולכים לשמחות אחד של השני ובוכים ביחד uh, כשצריך וכן תשמע, קודם כל, זה... אני, אני חושב ש... אתה יודע, אפשר לדבר על המון נושאים, אבל אני חושב שדווקא הנושאים הללו מראים באמת את החוזק של עם ישראל ואת החזון של עם ישראל ואת הרצון של עם ישראל. Okay. אני רוצה לשאול אותך דווקא... אתה יודע, אנחנו נמצאים בתקופה שהיא תקופה מורכבת. חוץ מאירועי ה-7 באוקטובר, אנחנו במידה כזו או אחרת קצת חזרנו לשיח של מה שהיה לפני. אני רוצה לשאול אותך, בתור מי שהיה בשטח, וראה וטיפל ו ובא במגע עם כל כך הרבה אנשים מכל הכיוונים, מכל הגוונים. מה התובנות שלך ממה שאנחנו חווים היום ואיך איך, איך נוכל לשנות את זה? איך נוכל להגיע ליחד אמיתי? אני אתחיל מהחלק האחרון של השאלה שלך בסיפור אה, שאולי ככה ייתן ביטוי למה צריך להיות. אני בשמחת תורה, בשעה 6.42 בבוקר, מקבל את הטלפון מהיחידה שלי ומקפיצים אותי בצו 8 ליחידה. אני הייתי חתן תורה. חתן תורה משלם הרבה כדי להיות חתן תורה. היו אצלי 20 אורחים בבית. וואו. הפקלח של הילדים כבר היו בבית כנסת, וכל הקידוש, וכל ההכנות, וכל ההתרגשות הזאת, שאני מאוד מאוד משתדל שהילדים שלי יראו שאבא משקיע בחתן תורה, כי, כי זה המסר שאני רוצה להעביר להם. ולמעשה לא הלכתי לבית כנסת. הבית כנסת הראשון שפגשתי, אחרי שלא הלכתי לבית כנסת שלי, הוא בית כנסת בקיבוץ בארי. בתפקיד שלי עברתי מבית לבית, ממבנה למבנה, כדי לבדוק מה קורה בפנים ולהתאים את הצוותים למשימות. זה כבר היה בצהריים, אני מניח, נכון? לא נכנסתם לשם בבוקר. ביום שני רק. ביום שני. ביום שני. עד יום שני. משמחת תורה עד יום, תורה, עד יום לחימה. שני. עד ביום שני הייתה לחימה פעילה. יום ראשון בלילה למעשה הייתה לחימה פעילה, וגם כשאנחנו היינו שם עדיין <עד> היו <עד> התעכלויות. חיפצתם בשבת וחיכיתם שם בעצם יומיים? <עד> לא, לא. היינו בנובה, <עד> במסיבה, <עד> היינו <עד> במיגוניות, בכבישים. הייתה פעילות מאוד מאוד אינטנסיבית, אבל הכניסה לקיבוצים התאפשרה רק מיום שני ואילך. וכשאני עובר uh, ליד מבנה שאני רואה כתוב עליו בית כנסת, אני תוהה בליבי למה קיבוץ uh, מקצה מבנה ומבזבז שטח על משהו שהוא לכאורה לא צריך. Uh, טוב, אבל אין זמן לחשוב למה כן, למה לא, ואני מנסה להיכנס דרך הדלת הסגור, אני נכנס דרך החלון, ואז אני פשוט רואה בית כנסת מבריק ברצפה עם הריח של הספונג'ה, כיסאות מסודרות. ואני מריח מאחורה את הריח של הקיגלים והצ'ונט. והיו שם פקלח של ילדים, והיה שם שתייה, בדיוק כמו הבית כנסת שלי. בכיתי. בכיתי כי לא על מה שראיתי, אלא על 30 שניות האלה שהעזתי לחשוב על מישהו מעם ישראל, שהוא שונה ממני. על זה ששפטתי לפי תיוג קיבוץ או משהו כזה. וקיבלתי על עצמי מאז קודם כל לתקן את עצמי. והתיקון שלי הוא שכשאני רואה אנשים, אני ממש לא שופט אותם. זה לא משנה מה הם חושבים, מאיזה פלג הם מגיעים או מאיזה קבוצה הם שייכים. אני פשוט לא שופט אותם, אני פשוט אוהב אותם. השינוי מתחיל ממני. אני היום למדתי שאנשים שלכאורה... נהרגו, מה זה לכאורה? אנשים שנהרגו בשמחת תורה, האויבים שלנו לא הבחינו בין אלו שרקדו עם ספר תורה בשדרות ובנתיבות, ובין אלו שרקדו להבדיל במסיבה. הם צעקו, כולכם אחים. ואת הצעקה הזאת אנחנו צריכים להמשיך. הקדוש ברוך הוא קבע שאותם אנשים הם הרוגי מלכות, כלומר, הרב עובדיה ורב חיים קניבסקי היו צריכים לעבוד כל החיים כדי להגיע למעמד כל כך נשגב, ואלה אנשים שהקדוש ברוך הוא שם עליהם חותמת, אתם תהיו תחת האדום רגליי. אני אנקום את הנקמה שלכם. אלו הרוגי מלכות. אז אנחנו, היה לנו זכות לשפוט אותם, איפה הם היו בחג, איפה הם היו בזה. אין לנו את הזכות לעשות את זה. וצריך להסתכל על מה שהקדוש ברוך הוא רצה שנסתכל. כולם הרוגי מלכות. אלו ואלו, וזה מה שצריך להיות. אם כל אחד מאיתנו ישנה את עצמו במחשבה, לא נראית הבעיה, והבעיה היא מיעוט. רוב העם נמצא במקום מאוד מאוד מחובר ומאחד. המיעוט הוא קצת קול עני יותר, זה קצת לא נוח לו לא לשנות דברים, אבל אני מאמין שאם אנחנו נשנה את עצמנו, כל אחד את עצמו, גם אם אנחנו טיפה בים, אבל זה יהיה טיפה של פטל, ככה שעושה צבע בכל הסביבה, ועוד טיפה, ואז נקבל כתם גדול של יופי בתוך כל הים, שנראה כל כך סוער וגועש. מדהים. עוד מזגין, מפקד היחידות היומיוחדות של זק"א, אני רוצה להודות לך. שיחה מרתקת. זה כל כך מרגש מכמה כיוונים. קודם כל, אתה רואה אנשים שעזבו את כל החיים שלהם כדי לרוץ לשם. כמה זמן הייתם עוד שחזרתם הבית? איזה שבוע? שבועיים לא ראית את הבית. שבועיים לא ראיתי את הבית. שבועיים לא ראיתי את הבית. אתה יודע איזה מסירות נפש של ה... ספק, ודאי. זה לא יאומן, זה מסירות נפש מצד הבית. מצד שני, יש לך מסירות נפש שאתה מוכן לרגש שלך. לבוא ולהילחם עם הרגש בעצם, ולבוא לעשות את העבודת קודש שהם עשו. אין ספק. ולהישאר אחרי זה שפוי. ולבוא להגיד, שמע, אחרי כל זה אני מתקן את עצמי, לי יש צמאומורת עכשיו. חיים, תודה, תודה. רבה.